חונני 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 ישן כי נבלו עצמוי ונפשי ונפשי נבהלו מאוד. פשוט מורי ורבותיי, פשוט הרבנים שיחיו, הרי שכוללים אבריחים. טוב, עשת השם, אני אראו אתכם שבוע הבא. אנחנו ננסה קצת לקשר את השלושה פרשיות האחרונות בעלותך שלח לך וקורח. פרשיות שבאמת בשבילי יש להם קשר גדול להיות ביחד אחת אחרי השנייה. קשה לי להבין את מה שחזל מסבירים על הפסוק ויסעו מהר השם, וחזל דורשים הרבה דרשות. אחד מהדרשות שחזל דורשים, מה זה ויסעו מהר השם? ברחו מהר השם. זה בפרש בעלותך, כמו ילד שהוא בורח מבית ספר. מעניין, אני זוכר גם אני כשהייתי בישיבה, הייתי עוד קטן, כשהיה מגיע הזמן, כשהשעה אחת הייתה, היינו רואים שעה אחת, היו בורחים, סוגים את הגמרא ובורחים מהחדר ומהכיתה. וזה רבותיי, לדעתי עד היום זה נמשך. עד היום אנשים שומרים טוב על הסדרים, אם שומרים הסדר בבוקר מתחיל והסדר לצאת, כשמגיע הסדר הזמן צריך לצאת מיד, שומרים על מיד סוגים הגמרא ובורחים. את הויסעו מהר השם, ממש זה עומד הרשיני. איך אפשר להגיד דבר כזה על דור דע? אותו מקום שקיבלו בו את התורה, הר סיני, אותו מקום שאיפה ודאי עשו את העגל, אבל תקנו את העגל, אותו מקום זכו וקיבלו את הסליחה מהקדוש ברוך הוא ועשו משכן. אותו מקום עם ישראל ידעו איך לחנות, איך לנסוע. אותו מקום היה שם גילוי שכנה. פלא שחזל באים ודורשים דרשה מעניינת. ברחו כמו ילדים קטנים שבורחים בבית ספר. ויסעו מהר השם, ראיתי בחזל שאומרים שפחדו להישאר שם, אמרו פה קיבלנו הרבה מצוות, עולה הקדוש ברוך הוא עוד יוסיף לנו עוד מצוות. אז לפני שיוסיף לנו עוד מצוות, כי כל מצוות ניתנו בהר סיני, אז אולי נוסיף עוד פה עוד שעה, עוד איזה מצווה, נקבל עוד איזה מצווה אחרת. ברחו מהר השם. אני הייתי אומר להפך, אני הייתי אומר, מי אומר שברחו מהר השם, ויסעו מהר השם? למה לא נגיד, כמו שאמר אור החיים הקדוש, ויסעו מרפידים שנסעו עם דברי תורה? כתוב ויחנו ברפידים, חזר אומרים לו, היינו מקום שכתוב בו, לא מקום שנקרא רפידים, אלא מלמד שרפידים מדברי תורה. אז מה מסביר אור החיים הקדוש על ויסעו מרפידים? המשמע שזה אותו מקום נקרא רפידים? לא, אומר לך אור החיים הקדוש, לא, לעולם המלאך אותו מקום לא נקרא רפידים. כשחנו רפידים מדברי תורה, אבל כשנסעו משם, נסעו מהרפיון, שלא היה, לא היה להם רפיון בתורה. אז גם אני הייתי אומר פה, מזה ויסעו מהר השם, שנסעו עם תורה, לקחו איתם הר השם. למה נגיד שברחו מהר השם? אולי נסעו עם הר השם, כל אחד לקח את הר השם איתו. רבותיי,
אני רוצה להסביר לכם הסבר פשוט. הסבר שצריך הרבה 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 סעת הישמעיה להבין אותו. צריך הרבה לשבור את הראש. הרבה צריך לשבור את הראש. כדי להבין דברים. בוא רבותיי נשאל לעצמנו שאלה. תראו רבותיי, כל זמן שאני רוצה להסביר לכם דברים כאבי יתן, דברים פשוטים. בואו נתאל עצמנו איך נשאו בני ישראל מהר השם. איך מחנה יהודה זז, איך מחנה, כשמחנה יהודה זז, מיד כבר הלוויים מתחילים כבר להתכונן, איזה סדר, איך נשאו, איזה סדר, איך היו מפרקים את המשכן, איזה צורה היו חונים, הארון הקודש הולך לפניהם, מכירים את הדרך, עד ש... והלוויים היו מסתכלים איך היו את השבטים, כך שעד שיהודה חונה מיד זה, שאחריו, מיד מיד מתחילים כבר לבנות את המשכן, בידי שבונים אותו כבר הארון מגיע, מיד אחר מגיעים גם כן להוריד את המכסאות מעל הארון והכניסו את האורך. איזה סדר, איזה סדר. רבותיי, איך אתה יכול להגיד לי, עם כל זה הסדר, איך שנשאו, נשאו מהר השם ככה, איך אפשר דבר כזה, איך, איך. ממש, אולי הייתי אומר, נשאו מיד משם, כי פשוט רצו, כי עכשיו יש להם סדר איך ללכת, רוצים בפרט רואים הענן עולה, ריבונו של עולם, רואים הענן עולה, מה, יישארו שם? רואים את העלל עולה, כמו שהענן עולה, מיד מתחילים לנסוע. אז מה פתאום אתה אומר לי שבורחים מהר השם כמו תינוק שבורח מבית ספר? לא, בורחים, רוצים עכשיו להתנסות, או שעכשיו יש להם קשב חומר, כשראו את ה... את הענן עולה, אז הם נוסעים, אז רבותיי, הם נוסעים את הענן, אז מיד הם צריכים ללכת אחרי הענן, אי אפשר לתת הענן ללכת והם התעכבו. מה פירוש שנסעו מהשם שברחו? איפה אתה, מה זה בורח? בורח זה אדם שהוא רץ. איפה היית פה אנשים רצים? לא היה רצים, בכלל הענן היה רץ. רבותיי, תשמעו טוב. הפסוקים שאחריהם מעידים שבאמת ברחו מהר השם, שלא רצו יותר להישאר שם. פלא פלאים, שמה נעשו משכן לקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, עשו משכן ושכנתי בתוכם, בתוכו לנאמר, אלא בתוך כל יהודי ויהודי, שמה נעשו משכן לקדוש ברוך הוא, שמה זכו להיות ממש משכן לקדוש ברוך הוא. ואתה אומר לי שברחו בבית ספר? כן. תראו רבותיי, האדם יכול להיות בישיבה, אדם יכול להיות בכולל, אדם יכול להיות צדיק, ואתם חושבים שהיצרה יעזוב אותו? הוא לא יעזוב אותו. ודווקא יותר ואתה רוצה להיות משכן הקדוש ברוך הוא, יותר ואתה רוצה להיות גדול, היצרה יותר גדול ממך. וזה כלל גדול שאדם צריך לדעת, יותר ורוצה ללמוד תורה, יש כנגדו הרבה ביטול תורה. למה כיצרה יותר ויותר דומד, יבוא בכוחות יותר גדולים. יותר, ככה יצרה. מה אתם חושבים? אתם חושבים שזה ככה פשוט? היצרה יש לו כוחות אדירים, והוא כבר, הוא קיבל הרבה, יש לו הרבה אינפורמציה על האדם, והוא מכיר, הוא עושה סקן על האדם, הוא עושה... ממש הוא עושה לו סקן, רואה ממש בתוך הגוף שלו כל דבר ודבר, הוא לא, היצר הוא חזק מאוד. אפילו שאתה משכן הקדוש ברוך הוא, היצר יודע איפה בדיוק הקדוש ברוך הוא שוכן בתוך תוכך, ואיפה בדיוק האדם, איפה הוא חלש, איפה הוא גיבור, ודווקא השטן יבוא לאדם רק ברגעים הכי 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 שבכלל שאינם נראים, שם היצר יבוא ויתחיל ממש
להתאפל באדם. תראו רבותיי מה קרה, נשאו מהר השם. בוודאי, אולי, אני לא אומר חס ושלום שעשו את זה ברחו כמו ילד, לא. כשנשאו מהר השם, בוודאי שהיו צריכים, בוודאי, כששמעו שהם הולכים משם, לאיפה הולכים? בוודאי הולכים לארץ הקודש. הרי מה שעשו בתוך שלושה ימים, עשו בתוך יום אחד. וכך כמו שהגמר הראשי אומר, שבאמת רצה הקדוש ברוך הוא להכניס אותם מיד, קיצר את הדרך. ובוודאי לא התעייפו ולא שום דבר. בוודאי רבותיי שהנסיעה הזאת הייתה נסיעה של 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 כניסה לארץ. רבותיי, שתשמעו דבר אחד, כשהיו מול הר סיני, חוץ מהעגל שעשו, לא ראינו שהתלוננו. אבל מתי התחילו להתלונן? כשנסעו מהר השם. כבר כתוב שהתאבו לבשר, כבר כתוב שם התלונן, כבר כתוב שם הספסוף, הערב רב שעד היום שותק, בגלל שהוא גרם להם לעגל, ועכשיו הוא כבר בקצה המחנה, עכשיו כבר הוא כמעט, הוא במקום שבסוף המחנה, כבר עכשיו יש לו מעמד, הוא כבר מדבר, כבר הוא מסית אחרים שהתלוננו על המן, וכבר התחילו דברים. בוכים משפחותם, שנעשה להם עריות, פלא פלאים. כשהיו מול ההר, אפילו התמיעים, ביקשו משה רבינו, למה אנחנו לא עסקו בפסח? התלוננו על דברים של קדושה. איזה מעמד היה בחנוכת המשכן, וקורבנו את הנסיעים. אבל רבותיי, הנסיעה ויסעו מהר השם, ואחר כך ראינו שהתחילו להתלונן, והתחילו להתאבות תאבות של בשר, והתחילו לצעוק. זה רבותיי, זה אומר שפה הייתה התדרדרות. איזה אחד שאל אותי, אם במן היה כל הטעמים, אז למה פלא פלאים? למה כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא הרעיב אותך, נתן לך את המן? מה הפירוש? ופלא פלאים, אם במן היו בו כל סוגים של טעמים, מה פתאום שפה מתחילים לצעוק וצועקים, המן, מה הולך כאן? ופה רבותה הייתה דרדרות עצומה. כשהיו מול ההר, היו רעבים רק לתורה. המן ירד להם בצמצום, לא בשפע. למה? כי הקשור רצה להראות להם, אפילו שבאמן יש כל סוגים של טעמים, אתם תחפשו לכם טעם אחר, והוא טעם של תורה. והרבותיי, אדם שהוא רעב לתורה, הוא כבר לא רעב לאוכל. ראינו אצל רבי חיים מבריסק, עליו השלום, שהרבה פעמים שכח לאכול. כך שמעתי. היה שוכח. גם הגאון מבין, היה שוכח. היה ביצה והיה שוכחים בכלל, כמה ימים בכלל לא אכלו. ממש לא אכלו. זאת אומרת שהרעב שלהם זה רק הרעב של תורה, רצו ללמוד תורה. ואלה רבותיי שהגישו באמת שהם רעבים למן, סימן שהם חלשים בתורה. זה הכוונה שהקדוש ברוך הוא הרעיב אותם, נתן להם מן בצמצום, למה? כדי שבמקום שיחפשו כל סוגים של אוכל במן, שיחפשו בתורה. התורה יש בה כל הטעמים, גם כי התורה זה דבש, זה חלב, חלב הוא דבש התורה. יש בה כל הסוגים, הכל יש בה. אם אתה רעב, הוא כל צמא אליך המים. אתה רעב, אתה צמא אליך לתורה. תמצא בה הכל. תראו רבותיי, כשבני ישראל היו מול ההר סיני, היו ממש בצורה
שאין לנו שום השגה איך היו ממה שמה, בפרט כשעשו את המשכן. אבל הבעיה התחילו כשנסעו מהר השם. ראינו שעכשיו מתאבים את האהבה, רואים עכשיו שהם כבר רעבים לאוכל, מה שלא היו מול ההר, רואים עכשיו שהאספסוף הערב רב מצחיק כבר להסיט, רואים כבר בדברים שקרו, רואים שבוכים על העריות, ממש מדברים לשון הרע, ופלא, התדרדרות אדירה. אולי רבותיי, הנסיעה מהר השם, המהירות שבה נסעו מהר השם, מעידה שהם רוצים לברוח. הנסיעה הייתה מהירה. אני רבותיי, תמיד אני אומר שהסוף הוא החתימה. האנשים היו צריכים, ברגע שראו את הענן עומד, היה מתבונן דבר אחד. זה ההר שממנו קיבלו את התורה, אפילו הבהמות לא יכולים להתקרב אליו. ועכשיו, אם ניסע מפה, הבהמות יכולים להתקרב. מה, זה המקום הקדוש הזה? איי, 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 מקום כזה, קדוש. עכשיו כולם יכולים להתקרב אליו. עכשיו אפשר לעלות בו, עכשיו הר סיני כבר לא משמעותי, כל כך למדו בהר סיני תורה, וכל כך למדו ממנו ועכשיו עושים אותו, איי איי איי, היו צריכים להיות קצת געגועים, היו יכולים להגיד למשה רבינו, משה תגיד הקשחו, משה אמר לנו, עצו לפני יום אחד בעצרת, גם אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, עצור, שיעצור עוד כמה זמן, כבר זה קשה לחשוב שעכשיו בהמות שכבר בכלל אי אפשר לגעת להר סיני, עכשיו יכולים לעלות להר סיני. רבותיי, תמיד אני אומר בסוף פסח או בסוף כל חג, הסוף של החג הוא יכול, זה חותמת. איך שהאדם מגלה געגועים לסוף של החג, לסוף של השבת. אדם רבותיי שמחכה לשעון של השבת, מתי כבר שבת יצא, כדי לעשן סיגריה. אז כבר הוא מגלה הוא לא מגלה אהבה לשבת. האהבה של שבת זה התוספת שהאדם מוסיף על שבת. אדם קונה מתנות אשתו לפני החתונה. הרבה מתנות. ואחרי החתונה עוד קונה לה מתנה אחרת. עוד תוספת. היה עכשיו קיבל הרבה מתנות, חוץ מהמתנות שקיבלה מכל העולם, ועכשיו עוד מקבלת מתנה. ודאי זה נותן לאישה טעם להרגיש שבעלה, הוא אוהב אותה. רבותיי, הסוף הוא העיקר. אדם בא לכולל ללמוד. איך שהוא סוגר הגמרא לצאת מהכולל, באיזו צורה הוא סוגר אותה. זה מגלה החשק, את הרצון, את האהבה של הסדר. אם יד מגיע הזמן, סוגר את הגמרא ובורח, בלי להגיד שלום אליו אחד, כבר בורח. טוב, חס וחלילה, אין לנו לדון את הבן אדם, למה הוא בורח, ודאי כל אדם יש לו מה לעשות, אבל עם כל זאת צריך, אדם ש... תסלחו לי, גם אני, לי יש הרבה מה לעשות גם אני. ומה שאני אומר לכם זה מחייב אותי גם אני. זה מחייב אותי גם אני, כמה פעמים, אני אגיד לכם, פעם אחת הייתי כותב איזה מאמר בתוך המטוס, והייתי בתוך המאמר, והמטוס הגיע.
הגיע. והיה לי צער כשהגענו. למה כמעט חבל ש... שעוד לא, המטוס לא מסתובב, לפעמים אבי מסתובב באוויר כדי ש... בגלל ששווה יש תור גדול של מטוס ש... שנוחתים, אז חבל ככה הייתי גומר את המאמר שלי. היה לי צער. וכאילו הקדוש ברוך הוא קיבל את הצער שלי. מה היה? מה היה? היה שעוד פעם המריא. המטוס המריא, בחזרה. היה נוח... כמעט מנחת והמריא, כולם פחדו, מה הולך כאן? אז אמרו לנו ש... שיש איזה מטוס אחר שהוא בא ממול, לכן צריך לעשות סיבוב. וזה לקח לו שעה, בינתיים גמרתי את המאמר שלי. שמתי חיוך על הפה ונחתנו לשלום. זה ככה, צריך לגלות בתפילה. מיד, על שביח, כל העולם בורח. אם רק העולם יודעים שעל שביח הוא היה התפילה הכי חשובה. שמעתי שהסטייפלר עליו השלום היה מעריך הרבה ב"על כן קווה לך". כך שמעתי. ובאמת מי שהתבונן יראה שהחתימה של התפילה היא שווה כל התפילה. ואנשים בוכים. כבר בוכים, מסתכלים, סוגרים, בוכים, זהו זה. רבותיי, החתימה היא העיקר. ביום כיפור, מה התפילה הכי חשובה של יום כיפור? זה החתימה. וחותמנו נעילה, וחותמנו על חיים טובים ושלום. החתימה זה ה... זה ה... אתה כותב צ'ק. בסדר, יש לך שם מספר יפה, אבל אם אין חתימה, מה מועיל המספר? שום דבר. גם החתימה לפני שתכתוב המספר, זה סכנה. אבל כל פנים רבותיי, זה ככה. לא. עם ישראל כשראו שעכשיו הענן הולך, עולה, והם צריכים לקפל את החפצים שלהם ונסוע, איזה נסיעה, איזה סדר, איך היו נוסעים, פלא פלאים, ועכשיו זה, עכשיו הם צריכים עכשיו לעשות ממש כדבר השם, איך שהקדוש ברוך הוא נסוע, כך הם צריכים לנסוע, ממש על פי השם יחנו ועל פי השם יסעו, ממש על פי השם. לכאורה, אתה יש פה על פי השם נסעו, ואתה אומר לי שברחו. איפה ברחו? על פי השם נסעו. אבל רבותי, נכון, על פי השם נסעו. זה היצרה. אומר, אבל זה היצרה, היצרה אומר לאדם, יאללה, על פי השם, אני אקשור עכשיו, אומר לכם, נסעו, אל תסעו. אבל נכון, נכון, זה על פי השם. אבל אם היו צריכים לגלות קצת געגועים, היו יכולים להגיד אפילו, כמו שהשם ביקש מאיתנו, עצור לפני יום אחד, גם אנו אומרים לקדוש ברוך הוא עצור, אתה השם, עוד פעם, אנחנו רוצים, קשה לנו הפרידה מהר סיני. קשה לנו לחשוב, איפה שהשגנו, כל מה שהשגנו, אנחנו יודעים. אז רבותיי, בגלל שלא עשה את זה, כבר הנסיעה שלהם הייתה בבחינת שנסעו, כמו ילדים שבורחים בבית ספר. והראיה שמה שקרה אחר כך, המרגלים שדיברו, התאוות שהיו, קורח ועדתו, ומה קרה כל הדברים שכתוב בכל הסיפורים שכתובים בעלותך, זה ממש מבהיל, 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 מבהיל. כמה אדם יש קונה עולמו בשעה אחת, יש מפסיד עולמו בשעה אחת, אדם יושב ולומד ממש כמה שעות, יכול להפסיד כל לימוד הזה תוך שנייה אחת כשהוא... בצורה איך שהוא סוגר את הגמרא שלו, ואיך הוא בורח מבית המדרש. איך הוא יוצא משם? איך הוא יוצא? מגלה איזה שמחה קטנה אלה. הופ, הגיע הזמן, אלה, צריך ללכת. זה בורח. אז מה, אני אספר לכם סיפור, ממש סיפור השם עד, שזה ממש, קראו שני סיפורים כאלה אצלי. פעם הייתי באמצע התפילה, ונזכרתי, שבאמצע התפילה שנסעתי הרבה, ובשביל שלום בית, אני, אחר כך הייתי צריך לנסוע אותו יום, אמרתי, בשביל שלום בית, אז אני אלך לבית ככה, ואני אשתי כוס קפה עם אשתי, ונדבר קצת, ואמרתי, שלום בית. וכשנכנסת לבית, הייתה שמחה, ברוך הבא שבאת, ברוך הבא שבאת, אז סיימתי מהר, אמרתי, לא סיימנו, לא, אני שסיימתי מהר, כן. ואחר כך לא יודע מה קרה, משהו יצא, איזו תקלה הייתה, ערבנו. וברחתי מהבית.
אמרתי לבור של העולם, תראי מה, מה קורה, מי שבורח מהבית הכנסת בשביל לשלום בית על חשבון על הקדוש ברוך הוא, תראי מה קרה לו. קראו לי פעמיים שהוא שבא עם סיפור כזה, ככה. וכאן רבותיי, הבנתי עד כמה היצר הוא חזק מאוד. הוא יכול להגיד לאדם, אתה רואה, אלא, על פי השם, אתה יכול לעשות את זה על פי השם. ומה יוצא מאותו על פי השם? וזה באמת על פי השם. יכול לצאת רק דבר רע, חמצן. תלוי איך האדם עושה את העל פי השם. איך האדם מפרש את העל פי השם. הנה נגיד המרגלים. כתוב שם גם כן על פי השם. כן, אבל על פי השם, לא, הקדוש ברוך הוא אמר לי תצפו לשון הרע. על פי השם הקדוש ברוך הוא אמר לי אריסטובאי. אם אתם תלכו לראות, אתם צריכים לחזור ולהגיד אריסטובאי. מה? זה על פי השם. אבל על פי השם שלהם מה היה? על פי השם היה שנסעו לשם, אבל כשחזרו את דיבור לשון הרע, זה לא היה כבר על פי השם. אבל הם אמרו על פי השם. תראה איך היצר יכול להסביר את על פי השם. אז מה, הקדוש ברוך הוא טעה? אז הם כופרים בקדוש ברוך הוא רחמי צלן. נכון, על פי השם חונים ועל פי השם נוסעים, נכון, אבל הצורה איך נוסעים? הצורה איך חונים? הנה רבותיי, פה על פי האנשים שנסעו, מה כתוב אחר כך? שהתחילו להתעולן, קצנו בדרך, אנחנו עייפים, אבל זה היה על פי השם. הנסיעה הזאת הייתה על פי השם. פה לא שם, תתארו לכם, הקדוש ברוך הוא יגיד לכם, תלכו ברגל, שלושה ימים. מה עתיד תתלונן על הקדוש ברוך הוא? זה על פי השם. הרי ודאי אם הקדוש ברוך הוא יגיד לכם, תיסעו, נתן להם כוח, וזה יהיה על פי השם. אז מה, תראה, על פי השם נסעו, מה יהיה מיד אחר כך? התחילו כבר להתלונן, עייפים מהדרך. איפה על פי השם? זה המעשה, זה הכוח של היצר. ודאי כשראו את איך שהענן עולה, זה על פי השם. אבל ודאי, יש צורך ללכת. נכון, ישבו על פי השם, אבל צריך גם כן להביא שיקול דעת, חשבון. Hey, אתה יודע מאיפה אתה יוצא? אתה יודע מאיפה אתה הולך? אתה הולך במקום שאתה נהפכת להיות משכן הקדוש ברוך הוא, אתה פה קיבלת התורה, פה עשת את העגל, פה יש הרבה חשבון נפש, אפשר עוד, פה... פעם שאתה תברח, פעם שתיסע מכאן, זה אפילו בהמות יכולים לעלות, על כאשר הבהמות אסור, אם בהמה מתקרבת היא מתה, גם בן אדם אסור להתקרב. איי, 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 זה לא מקום סתם אתם עוזבים, זה לא, אתם עוזבים פה ארמון. איפה שנהייתם נעם אתם עוזבים. אבל הם נסעו מהר משם. והדרדירות שדרדירו אחר כך, זה הוכיח עד כמה הם אשימים. אני רוצה להגיד לכם משהו, אתם יודעים שאדם שנפרד מחברו, חז"ל אומרים, לא ייפרד ממנו אלא בדבר ההלכה. למה? שמתוך כך זוכרו. אז מה אם אני אתן לו עץ? אני נפרד מחברי, אני רוצה שהוא יזכור אותי, אני אתן לו עץ. אז מה הבעיה? הייתה לו עת. לא, אז אומרים לך, עת הוא ישכח. אבל דבר תורה הוא לא ישכח. שמתוך כך זוכרו. כאן רמות איזה לימוד. אדם נפרד מחברו, לא יודע מה תראו אותו עוד פעם. זה הדקות האחרונות שראו אותו. אתה נותן לו עת. העת הוא יכול, אני למשל, כל מה שאנשים נותנים לי, אני לא שומע אותם, הייתי שומע, כל מה שקיבלתי, אני צריך מחסן, מחסן גדול, אני מקבל הרבה מתנות, מה אני אעשה בהם? אז אני נותן אותם לאנשים, ואנשים שמחים, אומרים, אה, זה רבי לוי נתן לי. יש איזה אחד, אתם יודעים שאני כותב, ברכות, לא קמיעות, ברכות, מכל מי שיש לו בתק, ברכה, בזכות אבותי הקדושים, ברכה. אני לא יודע מה זה קמיעות, אני לא מאמין לקמיעות. אני כתב ברכות, בזכות עבודה כמו שהבעיה עושה, בזכות עבודה קדושים, תגן, ברכה והצלחה, רפואה שלמה, ברכה, בכתב. ואני מכוון בזכות עבודה קדושים. ושזה אישה, אמרה לי, יש לה 1,000 כמה בלוקים.
כמה בלוקים, כמה בלוקים, שומרת אותם, ברכה. אז כל מה שאני מקבל, נותן אותם לאחרים. אז מי שיתן לי עת, לעת, אני נוסע, כל זמן מלווים אותי שדה תעופה, נותנים לי עת, מה אני אעשה? אז אני, אבל נותנים לי כסף, שלוחי מצווה, אני יודע שזה צדקה, או דבר הלכה. דבר הלכה, הלכה, מי שמתוך כך זוכהו, עתים, הם העמודה, תמיד משתנה, היום זה עת ככה, והיום מחר זה עת ככה, הייתה לו סוודר, היום העמודה של סוודר ככה, אז הכל נשכח, הכל נאבד, אבל הלכה, מעולם לא אבדה. שמתוך כך זוכרו. כל פעם ההלכה הזאת תבוא, כי האדם תמיד נוסע, ותמיד האדם נוסע, ההלכות זה התורה הקדושה, תמיד חוזרים עליה, אז תמיד את ההלכה, פעם אני אשמע אותה, אותו בן אדם אמר לי ההלכה הזאת. הדבר האחרון שנשאר בראש של האדם זה ההלכה. מה זוכר האדם כשהוא מת? מכל מה שלמד, מה הוא זוכר? השם שלו. כל כך שמע את השם שלו בחיים שלו, כשהוא מת, שואלים אותו שאלה, מה השם שלך? אבל גם השם שלו, רק עיד פסוק. למשל, אני קוראים לי דוד. אז הפסוק שלי זה, דרשו השם ועוזו, בקישו פניו תמיד. זה הפסוק שלי. 120 שנה, זה מה שישאלו אותי, מה השם? אז אני אזכור השם שלי דרך הפסוק. שמתוך כך זוכהו, רק התורה הקדושה. אדם, זה רק, בפרט כשאדם חוזר על התורה, אז מעולם, כמו שהתורה אומרת, שאף פעם אסור לך לשכוח, תזהה ותשכח את אשר רואה עיניך, תזהה ותשכח את מה ששמעת, מה שראית. אסור לשכוח. תורה קדושה זה הדבר האחרון. אדם כשנוסע מחברו, הדבר שהוא זוכה ממנו זה התורה. שאר הדברים זה שטויות, הבלי הבנים שאין בהם ממש. רבותיי, כאן המסגרת האחרונה של עם ישראל במדבר סיני זה הר סיני. אם היו באמת לוקחים איתם את הר סיני, אז לא יהיו מתלוננים, לא יהיו מתאבים לבשר, לא יהיו רעבים לשטויות, לא יהיו בוכים על נשים. למה לא בוכים על נשים בהר סיני? תראי רבותיי, הטמאים, התאבו להביא קורבן פסח בשנה השנית. אבל כבר כשיצאו מהר סיני, כבר היה מקושש עצים, כבר היה המרגלים, חורח ועדתות, שטויות, כמה דברים קרו, רחמה אצלן. כל זה, זה, מי גרם להם זה? בזה שלא הראו געגועים למקום שבו השיגו את, את החוכמה של דורדעה. המקום שבו ידעו את השם. אז השאלה היא, השאלה היא באמת למה ברחו משם? באמת, שאלה עצומה, איך הגעת להיות דורדעה, איך נפלת, ראית ענן עולה, אתה רץ אחרי ענן, איך הגעת לזה, איך הגעו לזה, ואיך הגעו לזה. זה הצערה, רבותיי. זה מעשי הצערה, מעשי שטן. זה השטן שאמר להם, יאללה, עכשיו צריך להיכנס לארץ, ויתר, יאללה, מהר, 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 צריך עכשיו להיכנס לארץ. הצערה מזרז את האדם, תעשי את זה, יאללה, מהר, מהר, מהר. ואדם רבותיי, יש דברים שעושים מהר, לקום בבוקר מהר, לעשות מצווה, יש דברים שצריך לעשות, אבל יש דברים שלא טוב לעשות המים. אומרים, זה לא אסור, אבל זה לא טוב, כמו לצאת מבית הכנסת מהר. זה לא אסור, אבל זה לא טוב. לסגור הגמר המהר, זה לא אסור, גמרת הסדרים שלך, אבל זה לא אסור, אבל זה לא טוב. למה? כי בזה שאתה עושה את זה, אתה מגלה שלא למדת בחשק, שאתה מגלה בזה שלא אכפת לך מהלימוד.
רק חס וחלילה, רק ודאי אני לא מדבר באופן כללי, רק ודאי עם אדם שהוא צריך ללכת, יש לו דברים לעשות, ודאי כאילו שהוא מבין, אבל אני סתם מדבר על אותם שסוגרים כדי ללכת, למה כי, רבותיי, כל אחד שאתם רוצים, אני יודע, לכל אחד שאתם רוצים, אבל אם תראו אצל גדולי הדור, ממילה לומדים. אני רבותיי, אני שימשתי בקודש אצל מורי ורבי רחם שמואל, לא פיין עליו השלום. ואני ראיתי אותו איך היה קם בסוף הסדר איך ללכת לקחת האוטובוס. באיזה דחי נועם, באיזה כבידות היה קם ללכת. ראיתי גם מורי ורבי רב קופמן שליטה, איך, מעולם לא ראיתי אותו סוגר גמרה וקם ויוצא מהבית המילה. באיזה כבידות היה סוגר הגמרה. ראיתי גם רבינו גרשום ליבמן עליו השלום, איך שהיה, היה הקושי שהיה לו לצאת מהבית המדרש, הזריזות להיכנס לבית המדרש, והקושי לצאת מהבית המדרש. לאות שקשה להיפרד. יש הלכה שאומרת, כשנכנסים בית המדרש צריך לשבת, אסור להשתובב בבית. למה? למה? כי בית המדרש זה מקום קדוש. זה לא מקום של מסחר, זה מקום של לשבת ללמוד. אז אתה צריך לשבת, לשבת, אחר כך לקום, אפילו מישהו יושב ולומד משנה, ואחר כך קם ולוקח ספר ויוצא. למה? כדי לתת ערך לתורה. לתת ערך. עם ישראל צריכים לתת, נכון, נכון, הם צריכים ללכת, סוף כל סוף. אבל מה שחזל אומרים ש... פחדו להישאר שם, אולי יוסיף להם מצוות, אני מתפלא. אם אשר רוצה יוסיף להם מצוות, יוסיף להם אחר כך. ואחר כך שכולו יוסיף להם הרבה מצוות אחר כך. כמו פרשת שלח לך, והכי תבוא לארץ, ושביסר להם שעכשיו רוצים, שביסר להם שיכנסו לארץ. יש הרבה מצוות שיוסיף להם, נו, אז מה, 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 אחר שכולו יוסיף להם וירצי להם, ויוסיף להם אחר כך, מה? זאת אומרת, רבותיי, זה כאילו, רבותיי, זה הסטן. בזה שזירז אותם, אז זה דומה, כאילו, הם בוחים בית ספר, מהחסינה, כאילו, לא רוצים מצוות, כאילו זה, כאילו זה, למה? כאילו גילו התאפקות לעזוב את המקום. לא גילו שום התאפקות לעזוב את המקום. ואדם, רבותיי, שאינו מגלה... ונכון, אין שום עבירה, לא עשור שום עבירה, אבל לא, לא יהיה בסדר. אני רבותיי רוצה לסיים באיזה סיפור קטן שאני זוכר. אני אספר לכם אותו. כשהייתי בניו יורק השבוע שעבר, בית שלי זה חסיד. זה חסיד, הוא היה, הייתה לו מחלה נוראה, שהתפשטה בכל הגוף שלו השנה שעברה. וכשהוא בא, הוא בא לקבל ברכה, רק שלא, שהקשר תהיה לו כוח לסבול האיסורין, והוא צעיר, ושיסבול את המצב שהוא צריך למות צעיר. זה מבהיל, זה... כששמעתי את זה, היה לי כאב בשבילו. אז כן, היה לי צער גדול בשבילו. נתן לי את השמות שלו, אשתו בוכה והוא בוכה. זה לא קל, זה לא קל. מה ששומעים היום, זה לא קל. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, בזכות אבותי הקדושים, שהקדוש ברוך הוא ישלח לך רפואה שלמה. רבותיי, שתדעו, כשלפעמים, קורה לפעמים ש... אנשים עושים לשבת, ממול. אבל יש לי לחץ בחוץ, בפרט בניו יורק, אני לא יכול לתת יותר מדקה לבן אדם, שיהיה מי שיהיה. לפעמים צריך לתת 5 דקות, לפעמים צריך לתת גם 10 דקות. אבל זה 10 דקות על חשבון אחרים שמחכים. לפעמים זה נמשך עד 3 בבוקר. מ-8 בבוקר עד 3 בבוקר. כמעט, ממש אי אפשר לתאר. לפעמים זה לא... אבל יש כאלה שרוצים להישאר, רוצים לשבת, לא רוצים כבר לזוז, עד שאני נותן מכה על השולחן, נותן להגיש, זהו זה, הם צריכים ללכת, אני לא יכול להישאר איתם.
ויש כאלה שמתחצפים, אומרים פשוט, אנחנו רוצים עוד להישאר. אבל זה אין מה להגיד לכם. אנשים חכים, זהו. רבותיי, להבדיל, אני רק בן אדם. אני רק בן אדם. בגלל שאותו בן אדם, רבותיי, אותו יחסית ברוך השם השנה הזאת, לפני שבוע, שבוע שעבר, הוא בא, ולא הכרתי אותו. ישב, והוציא לי דף. דף איך היה חולי. דף עם מספרים. הוא אומר, השנה שעברה, היה לי מספר כזה. אחר כך היה לי מספר כזה, ואחר כך הוא אומר לי, עכשיו הרופאים בכלל לא מבינים למספר שהגעתי, המספר היום הוא בריא ברוך השם, כאילו לא היה לו אף פעם המחלה הנורא. זאת אומרת שהוא יכול להוליד, בין פלאים. לא רצה לקום, הייתי צריך להקים אותו בכוח לצאת. אני רק בן אדם. את זה היו צריכים לגלות עם ישראל במצרים, כשהיו בהר סיני. אם אצל בן אדם כבר לא רוצים להיפרד ממנו, מה עם הקדוש ברוך הוא? כל כך נתן לכם, כל כך השגתם, בני חורין, מתן תורה, ארץ הקודש, המן, מנהיגים כמו משה ואהרון ומרים, איזה גדלות, ראת השפחה בים, משהו יחסי בבוזי, מעמד הר סיני, כל זה, עכשיו אתם גם משכן להקדוש ברוך הוא, ועשו לי משכן, שכנתי בתוכם, בתוכו נאמניה בתוכם, ואתם עוזבים את המקום הקדוש הזה, וככה אתם רצים אחרי ענן? תגידו לי, משה רבינו, עוד קצת. בסדר, עוד קצת. הקדוש ברוך הוא לא יכעס. להפך, הקדוש ברוך הוא ישמח. הקדוש ברוך הוא ישמח לעוד שקשה הפרידה מהר סיני. הוא ישמח. ודאי הוא אולי יוסיף לכם עוד כמה ימים שם. אז, אז זה החתומת הזאת של הנסיעה משם, היא תעשה בהם ראשים לכל החיים, אבל עכשיו איזה ראשים תעשה בהם? נסיעה שברחו משם? איזה ראשים רוחני תעשה בהם? לא עשת בהם שום ראש רוחני, להפך, גרם להתדרדרות. אדירה. והתוצאות היו אדירים, התוצאות. עד שחטאו בה, במרגלים, בקורח, ונשארו שם 40 יום, 40 שנה, לא בהר סיני, אלא במדבר מסתובבים. וכולם מתו שם אחר כך. תראה לי אין הגיעו. תראה רבותה, אין הגיעו. וכל זה היה על פי השם בהתחלה. כי נסעו על פי השם, נכון. אפילו נסעו על פי השם צריך יהיה בכבידות. למה? כי יש פה... יש פה ירידה מבחינתם, ירידה מהמקום שבו השגנו כל העליות, לנסוע משמה זה קשה. אז אולי בזה שהתכוננו קצת לנסוע משמה, אז יקחו איתם באמת את הסיני איתם, את הר השם. השטן הוא חזק, אדם בא לתפילה, קם בבוקר מוקדם, מתפלא בכוונה, פתאום היה משבח. השטן נכנס לו כמו ג'וק בראש, אז תשכח את הלחם, את הבגט לאישה ולילדים. מיד הוא רץ בתוך עלו לשביח ללכת לקיוסק. טוב, הוא צודק, אבל לא ככה, לא עושים את זה לקדוש ברוך הוא. זה השטן, הוא חזק, הבן שלך הולך לחדר, הוא צריך ללמוד תורה, מה יאכל בחדר? השטן הוא יבוא אצלו ב... וגם בקצת דברים של תורה. היצר רע מטעה את האדם להמשיך, וכאילו הוא ממשיך לגדול, מטעה אותו, מפיל אותו, ממש ברחוב, ברחוב מהר סיני, את מה? אל תמי בעצמך עד יום מותך, רבותיי. רבותיי, כל אדם צריך להתחזק בסדרים, בתפילה,
ותמיד האדם יקשר את מעשיו עם המעשים הקודמים שעשה. אני עוד חוזר, תמיד האדם יקשר את מעשיו עם המעשים הקודמים שעשה, לראות אם אין קשר בהם. אנחנו יודעים דבר אחד, מצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. אם באמת עשו מצווה בזה שיצאו מהם מיד השם, היו, לא היו צריכים להתלונן, לא היו מתאבים, הספסוף לא מגיע להם, לא היו בוכים משפחותם, אלא הנסיעה שלהם שלא הייתה בכבידות. נכון, אנחנו נוסעים לעשות מצווה על פי השם, כן, אבל גם את העל פי השם צריך שיהיה עם הכנה טובה, לא סתם ככה בלי הכנה. כי לפעמים על פי השם יכול להביא את דרך על פי השם, דרך דבר שאדם עושה על פי השם, הוא יכול לעבור גם לידי דבר שהוא נוט לא על פי השם, כמו מה שראינו אחר כך בתורה. טוב רבותיי, אני מברך אתכם שהקדוש ברוך הוא, היום זה ראש חודש תמוז, אני מברך את רב השרף, רב רווח, רב עצייה, וראיתי רב עצי, ראיתי את הניירות של הבחינה, של יפה מאוד, רב חיון, רב עזריאל, כל הרבנים שיחיו. אני מברך אתכם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה ותחזקו, ושתדעו דבר אחד ואל תשכחו את זה, שאנחנו לא בסוף הזמן. ותמיד אני אומר ככה, השטן מתחיל כבר מעכשיו, כעכשיו אנחנו עכשיו תמוז, כמה נשאר תמוז? נשאר בזמן, נשאר עכשיו חודש ותשעה ימים, אז כבר מתחילים להריח את סוף הזמן. אבל רבותי, שתדעו דבר אחד, אני תמיד אומר שהתחלת הזמן הוא טוב כשיש סוף הזמן. מה רבותי גורם כשאדם יוצא מהישיבה, מהכולל, בסוף הזמן? איך הוא יכול להחזיק מעמד במשך החודש שהוא לא יהיה בישיבה או לא יהיה בכולל? איך היה סוף הזמן שלו? אם הסוף הזמן היה בלימוד טוב, אז בחופש יהיה לומד תורה. למה? כי החותמת של הסוף הזמן היה ממש בהרבה כוחות, היה בקשיים לצאת לסוף הזמן. אבל אם כבר מעכשיו מתחילים לנשום את סוף הזמן, לפני סוף הזמן, אז בוודאי כשיבוא סוף הזמן וכשהאדם יהיה בחופש, ודאי הוא לא יזכור שום דבר מכל מה שעבר בישיבה. אני אישית, תאמינו לי רבותיי, מה שאני זוכר מכל מה שעשיתי בישיבות זה הסוף הזמן שלנו. הסוף הזמן שלנו באמת היה כל כך טוב, היינו מוקפים לרבנים ולומת וחזנו על כל הדיבור בסוף הזמן, וזה היה ממש התעוררות גדולה. וכשיצאנו לחופש היה באמת, יצאנו בקשיים, יצאנו עם קצת כמו מרים, היינו עם געגועים לשיעורים, ואפילו היינו עוד חולמים על השיעורים ועל הבחינות. ככה עברנו את החופש. אבל אם כבר מעכשיו נתחיל לנשום את החופש, אז זה כבר, זה נראה כאילו מעכשיו אנחנו מתחילים כבר לברוח מהר השם. אז מה יצא אחר כך כשיבוא על סוף הזמן? כבר אנחנו רחוקים מהר השם, כבר הכל זה אחורה, שום דבר לא קדימה. זה רבותיי, כל אדם צריך להתחזק עכשיו. אז היצרה אומר לאדם, טוב, עכשיו למדת כל כך שנה אתה לומד, עכשיו צריך לקחת כוחות, לנוח, לקחת כוחות. נכון, התורה מתישה כוחות של האדם, ואתה תראה איזה כמה כוחות הפסדת, ואתה צריך לקחת כוחות, וכבר מתחיל לצלצל לו בראש, הנה סוף הזמן מגיע. אבל בזה שהאדם מתחיל כבר לחשוב על זה, אז כבר הוא כבר מתחיל לנשום את סוף הזמן, אז כבר החשק של הלימוד לא יהיה אותו חשק. אז לכן הוא צריך להיזהר, זה הכוונה, ויסעו מהר השם. האדם יכול להיות ממש בעלייה גדולה, ויכול, בצע עלייה הזאת הוא יכול להיות בהידרדרות, בלי שהוא ירגיש,
וכשיבואו להידרדרות, אז כזה מוחר, כבר זה מוחר. אני מבריך אתכם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, ובזכות רבותיי תגן עליכם, ימלא הקדוש ברוך הוא את כל המשאות לבכם טובה ונתחיל לעצמם. ונפשי, ונפשי, נבהלו מאוד.